שלום, שמי ארי רמז, ואני רוצה להזמין אתכם לתיאטרון הערבי עברי ביפו, במוצאי יום העצמאות, לחגוג עמנו את תחילת השנה ה-62 לקומניותנו. בואו לחגוג את ערכי עם הספר, ונרים כוסית לחיי המלחמות שבדרך, ולתפארת מדינת ישראל. תנועת יש גבול מזמינה אותך, מזמינה אותך לטקס הדלקת מסורות אלטרנטיבי. נדליק מסורות נגד המשך הכיבוש, נגד פשעי המלחמה, נגד היחס הלא הולם לחלשים שבקרבנו, ובתקווה לעולם טוב יותר, לחברה ישראלית ראויה יותר, ולמקום שבו כולנו נוכל לחיות בשלום וביחד. אני מדליק מסורה זו על מנת להאיר אולי במקצת את דרכי החושך שנכפו עלינו על ידי ממשלות ישראל. למען אלה שאיבדו את היכולת לחלום. אני מדליקה מסועה זו בעד חברה לא מיליטריסטית, חברה הפועלת מתוך עקרונות פמיניסטיים. בשם יותר משני מיליון עובדות ועובדים, מובטלות ומובטלים, יהודים וערבים, קורבנות המשטר הקפיטליסטי בישראל. בואו כדי להראות שאתם תומכים במאבקים האלה, בואו כדי שנוכל ביחד להגיע לעולם טוב יותר.